la blève, la blève. חזרתם לחייך? חזרנו לחיים? עכשיו יש לי בקשה, אני רוצה להגיד לכם, זה פשוט נחם, דברי, מה אתם עושים פה? זה בסדר, זה בסדר. אתם מחוסנים? אתם שמחים? גם אני כל כך שמח לראות אתכם. אני רוצה להגיד לכם ש... תודה רבה לכם. אני באתי, אני רוצה להגיד לכם תודה. באתי להגיד לאיתי, תשמע, נבחר שאתה נבחר. שירים את הקהל הנהדר הזה. ואת האזרחים הנפלאים שלנו שעברנו יחד את הקורונה ראשונים בעולם, אנחנו יוצאים מזה גם ראשונים בעולם בכלכלה, נצא מהכל יחד. תודה רבה לכם. ועוד בקשה, בקשה קטנה, שיר לאזרחי ישראל הנהדרים ושיר גם לאשתי שמחר חוזרת הביתה בבית חולים. תודה רבה איתי, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לראש הממשלה בנימין נתניהו, כפיים! איזה הפתעה, איזה הפתעה. לא, זה אמיתי? מה שקורה פה, אלה שני אנשים. ראש הממשלה, תודה רבה. תודה רבה שבאת. איזה כיף. חברים, כפיים, כפיים! תודה רבה. איזה כיף. כן, תמונה, תמונה עם המתופף, תמונה. רגע, חברים, סליחה. תן לו קצב, ראש הממשלה. תודה רבה. תודה רבה.